ערב טוב לכולם, אני שמח להיות איתכם פה ביבנה היום, למרות ששמעתי שאתמול הייתה כאן טרגדיה, שנפל ילד מחלון. לצערי הרב, אני אומר את זה כמעט בכל דרשה, כמעט ואין שעה שאני לא שומע על כאלה טרגדיות. לטלפון, זה מגיע בלי הפסקה. לא קל להיות איש ציבור. לא קל. יש כל מיני אנשי ציבור שלא אכפת להם ממצב הציבור. אין להם יראת שמיים, אין להם כלום. אין להם אהבת ישראל. מעניין אותם הכרס שלהם והחשבון בנק שלהם, אז אלה לא אכפת להם. אבל מי שמתעסק בעולם של דת וחסד והחזרה בתשובה, לא מתרגלים לזה. זה כל פעם כמו סכין בלב. זה ממש עצוב. כמה אסונות, כמה טרגדיות. הנה עכשיו, לפני שנכנסתי לפה, זה שנתן לי את הרשימה הזאת, לפני שנכנסתי פה לבית הכנסת, סיפר לי על ספיר בת נירית. נורית, סליחה. נורית, שהיא בשבע, שבת חתן שלה נפטרה, לא? קיבלה את המחלה, התחתנה, לא הספיקה אפילו כלום. והחתן הצדיק שהתחתן למרות שידע על מצבה, אני שומע כזה סיפור, 90% מהאנרגיה שלי הלך. היה עדיף שיספר לי את זה אחרי הדרשה. זה מחליש את כל הגוף. הבעיה אבל שכל כך הרבה גזרות יש עלינו, אין צל של ספק שהקדוש ברוך הוא בזעם נוראי על עם ישראל. זעם נוראי, נוראי. לא היה כזה דבר. אני 25 שנה מדבר. זה לא היה ככה לפני 20 שנה. לא היה רבע מזה אפילו. לא נתפס מה שקורה פה. כל כך הרבה אנשים חולים במחלה, כל כך הרבה זוגות עם בעיות, כל כך הרבה בתים נשברים. איך נצא מהמערבולת הזאת? הבעיה הכי גדולה היא שרוב היהודים, כולל הדתיים, ואפילו קצת מהחרדים, כשמדברים איתם שהקדוש ברוך הוא מעניש אותנו על המעשים שלנו, הם מתעצבנים. ליבם לא נשבר בענווה ואומרים חטאנו, אבינו, פשענו. להפך, הם עזי פנים, מעיזים את פניהם. מה? מי אמר לך? מה אתה מדבר? אל תקטרג. כולם צדיקים. רוצים לחיות בדמיונות. לא מודים. אחד היסודות בחיים, ולכן קוראים את זה ביום כיפור, בתפילת מנחה, לפני תפילת נעילה, שזו השעה החשובה ביותר של השנה, זה המעשה עם יונה הנביא, מפטיר יונה. זו שעה הכי חשובה בשנה. מה קוראים? פרשת אחרי מות, כל הגילוי העריות, כל העבירות החמורות, בבוקר קוראים מות הצדיקים, שזה מחפר על עם ישראל. גם כן פרשת אחרי מות. אחר הצהריים קוראים לא תגלה ערוותה, ערוות זאת, ערוות זאת, כל הערוות. עריות. ומיד אחרי זה מפטיר יונה, 3-4 עמודים, יונה בן אמיתי, כל הסיפור שלו. מה משפט המפתח? משפט המפתח שם, בכל המפטיר יונה הזה. זה מה שאנחנו אומרים כל יום בתפילה. לעולם יהא אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי. הוא מודה על האמת ודובר אמת בלבבו. הוא מודה על האמת. זו המחלה העיקרית שלנו בחיים. לא מודים על האמת, כמעט אף פעם. אני צדיק, אני בסדר, זה לא מגיע לי, עשו לי, גנבו לי. תמיד אחרים אשמים, תמיד אשתו אשמה, תמיד השותף אשם, תמיד השכן אשם, תמיד הרב אשם, תמיד גרושתו אשמה, או הגרוש שלה אשם. תמיד אחרים אשמים. זה כבר התחיל המחלה הזאת, מהדקה הראשונה בבריאת העולם, מהיום הראשון. איך שהאדם הראשון התחיל להבין מה הולך פה, אכל מן העץ, הקדוש ברוך הוא בא אליו בטרוניה,
מן העץ, אכלת? מה עונה? האישה שנתת עימדי. זה לא אשמתי, זה היא אשמה. לך תעניש אותה, מה אתה רוצה ממני? ושבא לאישה, זה הנחש השם. ושבאו לשאול המלך, מה זה הקול הזה של הכבשים? מה הקול הזה? מה אמר? העם. העם רצה להשאיר את הכבשים, לתת קורבנות. בודדים היו האנשים שהודו מיד, כמו דוד המלך, שבא אליו נתן הנביא עם כבשת הרש, במשל המפורסם, ואף על פי שהגמרא אומרת, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. זאת אומרת, הגמרא נתנה לו תעודת ביטוח, ומי שמכם חושב שהגמרא חס ושלום כיסתה על דברים או סילפה דברים, אין לו בכלל מושג מה זה אמת. שלהפך, כמעט אין אדם בתנ״ך שהגמרא לא ביקרה אותו. או גדולי המפרשים, הרמב״ן, תראו מה הוא כותב על שרה אמנו, תראו מה הוא כותב על אברהם אבינו, אני מתבייש אפילו לחזור על זה, אף על פי שיש לי את הרמב״ן פה, זה לא אני, זה רמב״ן, אבן עזרא, הדברים שהוא אמר, בתנ״ך מה כתוב? שלמה המלך, שלמה המלך, גיל 12 נהיה מלך של העולם, עוד לא היה לו בר מצווה, עוד שנה תהיה לו בר מצווה, הוא כבר מנהל את העולם. בן של דוד המלך, בונה את בית המקדש. מהפכה עשה בכל העולם, הביא 1,000 נשים, גייר אותם, שלח אותם. כל העולם הבין מי זה הקדוש ברוך הוא, אז לא היה פייסבוק. לא היה יוטיוב אז. מה שהוא עשה בכך וכך שנים, היום אנחנו עושים ב-10 דקות. עם התקשורת, המדיה הזאת. זה כוח עצום, זה מגיע לכל כך הרבה אלפים של אנשים בשניות. אבל אז היה עולם פרימיטיבי, אפילו טלפון לא היה, לא היה ספרים, לא היה מחשבים, לא היה כלום, מה היה? איגרות שכותבים עם נוצה? איך תחזיר את כל העולם בתשובה? כל העולם עובדי אלילים. שלמה המלך רקם תוכנית. כל הנשים בעולם רוצות אותי. אני יפה, אני עשיר, אני מיוחס, אני מזרע משיח, דוד המלך, אני מלך. כל אישה רוצה אותי, ננצל את זה לשם שמיים. לא חס וחלילה כמו אותם בורים טיפשים עמי ארצות שחושבים ששלמה המלך היה לו עניין עם נשים, חס ושלום. אדם נורמלי, תקח את האדם הכי חולה נשים שיש היום בעולם. הוא יכול לחיות עם 1,000 נשים? 1,000? לא יודע מי זו היא, מה שמך, מה שמך, מתי הוא יראה אותה? פעם בארבע שנים? אדם נורמלי יכול להסתדר עם 1,000 נשים? אין כזה מציאות אפילו. קח את החולה נפש הכי גדול, הוא לא יעשה כזה דבר. היום בדורנו, לא מדבר איתך על החכם שבאדם, יודע דעת עליון. כל התרי"ג מצוות, הוא ידע את כל הסודות שלהם, חוץ מפרה אדומה. אנחנו לא יודעים סוד אחד או שניים היום על המצוות. כל מצווה יש בה 3,000 טעמים. 3,000 טעמים. אם אנחנו יודעים 5 מהם, זה נס. מי יודע היום? מצוות דרבנן יש 1,006 טעמים. 1,006 טעמים, אנשים זלזלים ברבנן. זה לא נוגע היום. מה זה משמיע קול, מכונת כביסה? זה פעם היה בשבת, היום זה לא נוגע. איפה אתה יודע, יש לך עוד מעל 1,000 טעמים אחרים. מי מבין בכלל מה? מישהו מבין בכלל מי אלה חז"ל? אז שלמה המלך אמר, אני אביא את כל הנשים האלה, הן כולם עובדות אלילים, באות ממקומות שמקטירים כל מיני קטורת לכל מיני פסלים ארורים. אני אלמד אותם מי זה השם, מה זה יהדות, 13 עיקרים של היהדות, ישלח אותם חזרה לאבא שלהם. ומה? כל העולם ילמד במהירות, תוך כמה שנים נשנה את כל העולם הזה. מה זה פה? כולם עובדי אלילים, מורדים בקדוש ברוך הוא? הרי הגויים גם כן מצווים לא לעשות עבודה זרה. גוי שעובד עבודה זרה חייב מוות. זה אחד משבע מצוות בני נוח. זה אסור, איסור חמור. השלמה המלך עשה לשם שמיים. ומה כתוב עליו בתנ״ך? בסוף ימיו, בסוף הסיפור של שלמה המלך. מה כתוב עליו בתנ״ך? ויעש הרע בעיני השם. מה קרה? אנשים ניצחו אותו, היטו את ליבו. הקטירו לו עבודה זרה בבית, עשו כל מיני דברים שהוא
לא יכל להחזיק מעמד בדחף, בסחף שלהם. כתבו עליו כזה משפט בתנ"ך, איזה טרגדיה. כל חייו היה לשם שמיים, כל חייו אהב את השם, בנה את בית המקדש. מה, הקדוש ברוך הוא בגיל 12 בא אליו ואומר לו, מה בקשתך? לא אמרת הרוג את אויביי, לא אמרת אין לי כספים, לא אמרת אין לי חוכמה. מה אמר לו? תן לי לב נבון לשפוט את עמך, להיות שופט אמיתי, שופט בצדק. לא שופט מושחת, שאני לא יושפע משוחד, שאני תמיד אפסוק לפי האמת. יש לך יותר לשם שמיים מזה בגיל 12? ומה כתוב עליו בסוף? והיה עשרה בעיני השם. עוד קין בתיק שלך 3,000 שנה. כל העולם קורא את זה, יהודים, גויים. אין בתורה פוליטיקה. שמעתם את זה? לא בתורה, לא בתנ"ך, לא בנביאים, לא במלכים, ולא בגמרא. מה שהיה, ככה כתוב. למשל, אם תפתח נצרות, תקרא את כל הברית החדשה, אין מילת גנאי אחת על יושקה. כלום. אף פעם לא תמצא שאומרים עליו איזה משהו לא בסדר. תמיד הוא היה מושלם ועושה ניסים. תקרא, תפתח את הקוראן, תקרא על מוחמד. בחיים לא תמצא איזה ברמז משהו נגד מוחמד. כלום. מוחמד הנביא, מוחמד הקדוש, מוחמד זה, מוחמד זה, הכל רק בעדו. ועד היום ככה, 1400 שנה ממחזרים את הבלוף הזה, בעולם הערבי, בעולם המוסלמי. 1400 שנה מאכילים את הערבים בלוקשים שלהם על אדם שהיה עם הארץ, לא יודע קרוא וכתוב. איך אחד כזה יכול להיות נביא? הלך עם חרב להרוג אנשים, זה נביא זה? אבל מה? אתה רואה שמוכנים למות בשבילו. אמונה עיוורת. בלי שום היגיון. אמונה עיוורת. מה שמאכילים אותם, זה מה שהם עושים. אבל אצלנו, על מי לא דיברה הגמרא? אברהם, יצחק, יעקב, עשיו, שלמה, דוד, מלך חזקיהו, הילדים שלו, משה רבנו. על משה רבנו כותבים לך שהוא חטא, עשה טעויות, בגלל האבון הזה הוא לא נכנס לארץ. זה גם כתוב בתורה. אבל חז"ל הוסיפו על זה עוד הרבה טעמים שלא ידענו אותם. נדב ואביהו. כתוב בתורה שהם הקריבו עש זרה, זהו. לא כתוב שהם זלזלו בנשים, לא כתוב שהם אמרו מתי ימותו שני הסכינים האלה ונירש את מקומם. לא כתבו את כל הדברים האלה. תראו כמה טעמים חז"ל הביאו ללבן לך את כל הרע שנדב ואביהו עשו. מה זה פה, לשון הרע? ממתי הם מפרסמים לשון על רע, רבנים גדולים, בנם של קדושים? התורה זה ספר הוראה לדורות. מלמדים אותך מה זה אמת. וזה מה שאמרתי בראשית דבריי. לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי. שלא יהיה הבדל בהתנהגות שלך כשאתה בחדרי חדרים ושאתה הולך ברחוב בבני ברק ועושה הצגות. לא מחפשים שחקנים. שחקנים יש בתיאטרון בלי סוף. העולם הזה במה וכמעט כל האנשים שחקנים. כולם חיים בסרט. הקדוש ברוך הוא לא סובל שחקנים ולא סובל מעמידי פנים, אחד בפה, אחד בלב, כל מיני אנשים שמבחינתם הפוליטיקה היא מעל האמת, זה לא מה שהשם אוהב. מה פירוש פוליטיקה? אני אסביר לכם מה פירוש פוליטיקה. פוליטיקה פירושו, בא עכשיו איזה נשיא של איזה מדינה, גוי, מגיע לישראל. אומרים לו, תוכנית הביקור. אומר, אני רוצה לבוא לבקר בירושלים, אצל הישראלים, ואני רוצה לעבור לרמאללה, ללכת לפלסטינאים. יש להם ברירה. חייבים לתת לו, ונספקים לו גם הבטחה. מגיע, בא לישראלים, אני נרגש, כבוד הוא לי לבוא ולדרוש בפניכם, ההישגים שלכם מדהימים, מה שהשגתם ב-70 שנה, אין דוגמה כזאת בעולם, יש לכם זכות להגן על עצמכם מכל אויביכם. נותן, מה זה נאום? מתאהבים בו כל הישראלים התמימים. רבע שעה אחרי הוא עובר את הגבול, הולך שם על המחבלים. מה הישראלים עושים לכם? מדינת אפרטייד, פשעים נגד האנושות. אני מבין את ההתקוממות שלכם.
זה לא טרור, זה מלחמה על החופש. נבל מנובל. לפני 20 דקות נתת נאום אחר, הפוך. עכשיו אתה נותן נאום הפוך. זה נקרא פוליטיקה. פוליטיקה, אומרים לך מה שאתה רוצה לשמוע. למה? כי זה טוב לביזנס. זה הדבר שהקדוש ברוך הוא הכי הרבה שונא אותו. הכי הרבה שונא אותו. אדם שמדבר נגד דעתו האישית, לא רק נגד האמת. דעתו האישית הפוכה, אבל בא איזה עשיר והוא מתחנחן בפניו. זה לא נורא לחלל שבת. בוא, בוא, הרב רוצה שתשב לידו על הבמה. זה לא נורא, אתה תינוק שנשבע. מה התינוק שנשבע? זה תימני, סבא שלו היה מורי. הוא גדל בבית של תימנים, תורה, גמרא, החליט לכפור, להיות כופר. מה עכשיו תינוק שנשבע? אבל הוא עשיר והוא עוזר והוא... זה נקרא רמאות, נוכלות. אחד בפה, אחד בלב, עמדת פנים, צביעות. קרא לזה איך שאתה רוצה, זה רע מאוד. רע מאוד. בודדים הם האנשים שאי אפשר היה לקנות אותם, לא בכסף ולא במתנות. בודדים, שהיו ישרים ונקיי כפיים. נקיי כפיים. פעם בא איזה אחד, אדמו"ר אשכנזי לחכם בן ציון אבא שאול זצ"ל. התחיל להרעיף עליו שבחים. הגדול, גברא רבא, הצדיק, הגאון, המקובל האלוקי, איזה שבחים. חכם בן ציון אמר לו, עזוב, עזוב, הכל כלאם פאדי. כלאם פאדי מין דיבורי סרק. השאלה אם אחד מהדברים שאמרתם יגידו עליי בשמיים. פסיק אותו באמצע השבחים. הוא היה אלרגי לשבחים האלה. יש אנשים שומעים את השבחים, שבועיים הם לא ישנים מרוב שמחה. וחז"ל אמרו, אתה יודע איך בן אדם יודע אם הוא ישתפר במידות? הוא עוד לא צדיק. אבל אתה יודע איך יודעים אם הוא משתפר במידות? אם שמשפחים אותו ומבזים אותו, זה בדיוק אותו כאב, מצבך טוב. זאת אומרת, בא איזה אחד ברחוב, אתה רב כך וכך, הוא עליך, שתתפגר, שתקבל סרטן. כבר שמעתי את זה כמה עשרות פעמים. מי אמר לך לדבר על זה? מי הרשה לך לדבר על זה? ואתה אומר בלב שלך, מה, כפרת עוונות, ברוך השם, השתבח שמו. איך אומרים בארץ, הכלבים נופחים והשיירה עוברת. שתוק, אל תענה, שומעים חרפתם ואינם משיבים. ולא רק זה שאתה לא עונה, כי אתה לא רוצה לעורר עוד יותר מאומות, זה אפילו לא מזיז לך. נכנס לאוטו, פותח ספר, קורא, שום התרגשות, הדופק שלך לא עלה באחד. אם הדופק שלך 50, נשאר 50, לא עלה ל-80. והלחץ דם שלך נשאר אותו דבר, וחום הגוף שלך נשאר אותו דבר, כאילו לא היה פה כלום. בדיוק כמו שכלב נובח עליך מאיזה וילה ברחוב. כשאתה הולך על המדרכה, כמה פעמים קופצים כלבים רוצים להרוג אותך? אתה מתרגש? אתה בלחץ? אתה נפגע? אתה יושב בוכה באוטו? לא, למה? כי זה כלב. העולם מלא בכאלה. לא קדוש ברוך הוא, לא אמת, לא יראת שמיים, לא מידות, לא כלום. מה אכפת לך שיקלל אותך? אדרבה, זה מוכיח לך את העוונות. לדבר זה קל. להגיע למדרגה הזאת זה לא קל. ודאי שזה לא קל. כמה שאדם יותר ענב, זה יותר קל לו להגיע למדרגה הזאת, כמובן. אבל זה לא מספיק להיות ענב. אדם גם צריך להכיר באפסותו. להכיר באפסותו. יש אנשים לא מכירים באפסותם. דווקא הפרשה הזאת, יש בה כמה דברים שיכולים להיות נוגעים לנושא. מביא כאן הרב גלינסקי, זכר צדיק לברכה, אחד מהדרשנים הגדולים בעת החדשה. הוא אומר, מביא דבר מאוד מעניין, הוא אומר פה ככה, תשמעו. בשמות רבה במדרש, שנינו במדרש, ארבעה מלכים עשו עצמם אלוהות. יש ארבע מלכים בעולם שהצהירו על עצמם שהם אלוה. שמעתם כזו שטות? אפילו היום אין טיפשים כאלה. איפה יש היום מנהיג בעולם שאומר אני אלוהים? יש כזה דבר? לא חסר מנהיגים מלאים בגאווה. רואים אתם בעולם איזה גאוותנים וכו'.
אבל להגיד, לבוא ולהגיד, אני אלוה, תשתחוו אליי, אין היום כאלה דברים. ופעם אנשים היו הרבה יותר חכמים מהיום, אתה הרבה יותר חוכמה. ירידת הדורות זה בכל העולם, יש ירידה נוראית בדורות. אפשר להשוות רב של היום לרב של לפני 800 שנה, יש, קח איזה רב שאתה רוצה היום, הוא היה יכול ללמוד אצל הרמב״ם בישיבה, או אצל הרמב״ן, או אצל רבנו יונה, כל אחד מהראשונים. אחד שאל את רב חיים מוולוז'ין, תלמידו המובהק של הגאון מווילנה. הגאון מווילנה זה לפני 200-250 שנה, זהו. 12 דורות אולי. אומר לו, כבוד הרב, הרב חיים מוולוז'ין, אומר לו, הוא כתב גם ספר חשוב מאוד, נפש החיים. כלומר, יש בזה גם הרבה סודות וקבלה. אומר לו, כבוד הרב, אתה תלמידו של האיש הכי חכם בעולם, הגאון. כולם ידעו שאומרים הגאון, לא צריכים להגיד מי. שרק אומרים, אם אומרים הגאון פלוני אלמוני, מבינים, הרב הגאון. אבל אם רק אומרים הגאון, כולם מבינים שמדברים על הגאון מווילנה. אז ברור שהוא הגדול מכולם, כן? לא היה על זה מחלוקת. בן אדם שהיה ישן חצי שעה, שלוש פעמים ביום. ככה, בנמנום. וכל ה-23 שעות, 22 וחצי שעות, לומד בהתמדה במסירות נפש. בגיל 9 הוא כבר יכל לברוא גולם, עצרו אותו מן השמיים. בגיל 9 הוא ידע כבר את כל סודות הקבלה. מלאכים היו מתחננים אליו ללמד אותו סודות מהעולמות העליונים. אמר להם, יגיע זמני, אני אגיע לזה בעצמי, לא רוצה מתנות. ולא עולם רגיל, כתב לך את כל התורה ברוורס. 304,805 אותיות. יש מישהו בעולם שיכול לזכור כזה מספר עם 304,000 ספרות? מי יכול לזכור כזה דבר? זה לא אנשים, זה מלאכים. תאר לכם, אם היה לנו אחד כזה בעולם היום, כולם היו חוזרים בתשובה. רק מלראות את החוכמה שלו, היו משתגעים כולם. וואו, אין כאלה דברים. שואלו את רב חיים מוולוז'ין, תגיד, הגאון מווילנה, אם היה חי בדור הראשונים, סליחה, אם היה חי בדור התנאים, הוא היה נחשב גם כן למשהו? כאילו, דור רבי עקיבא, רבי אליעזר, רבי ישמעאל, רבי שמעון בר יוחאי, כל התנאים והמוראים. הוא אמר, הוא תלמיד שלו והוא אהוב נפשו. מדברים פה על רבו. אומר, חס ושלום, מה פתאום? אולי, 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 כמה פעמים אמר אולי, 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 הוא היה יכול בקושי, ללמוד אצל הרמב"ן, 500 שנה לפני, 750 שנה, זה היה רבי משה בן נחמן, תקופת רבנו יונה, קצת אחרי הרמב"ם זה היה. אולי, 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 הוא היה יכול להתקבל, להיות תלמיד של הרמב"ן. אז תאר לך מה זה חוכמה. איזה חוכמה, איזה דבר מבהיל. אז בואו נראה מי עשה את עצמו אלוה. שנינו במדרש, ארבעה מלאכים עשו עצמם אלוהות. והראו לנפשם. הרסו לעצמם את החיים. אחד, חירם מלך צור. שנאמר, בן אדם אמור לנגיד צור. נגיד זה השולט, כן? אמור לנגיד צור, כה אמר השם אלוקים. יען, גבה לבך, בגלל שאתה גאוותן. ותאמר אל אני, הגדרת את עצמך כאל, מושב אלוקים ישבתי בלב ימים, ואתה אדם ולא אל. אתה הגדרת את עצמך כאל, ואתה בן אדם, מי אתה בכלל? יתוש. לכן הנני מביא עליך זרים עריצי גויים, אני מביא לך עמים גויים אכזריים, קראו אותך לגזרים. לשחת יורידוך, כמו שאנחנו אומרים, באר שחת. שחת, דרך אגב, זה אחד משבעה מדורי גיהנום. לשחת יורידוך. האמור תאמר לפני הורגך, אלוהים אני, אז נראה איך אתה אומר לאלה שבאים להרוג אותך, אל תתעסקו איתי, אני אל. אפשר להרוג אל? רק אצל הנוצרים המטופשים אפשר כזה דבר. לתלות אותו על צלב.
שהוא מתחנן על נפשו, אל תהרגו אותי, תרחמו עליי. אמרתי פעם לאיזה שוטה נוצרי, אמרתי לו, תחשוב, טיפש. אם זה שאתה מגדיר אותו כבן האלוהים, תפסו אותו חיילים רשעים נוצרים וצלבו אותו, והתחנן על נפשו, לעצמו הוא לא יכול לעזור, את עצמו הוא לא יכול היה להציל. איך אתה מאמין שהוא יציל את העולם? איך? אתה רואה שאת עצמו לא יכול להציל. אז קל וחומר שלא יכול להציל אחרים. את עצמו יש לו אינטרס להציל, לא? בחל חייב, לא, אל תהרגו אותי. צלבו אותו עם הסמרי על הצלב, זה נגמר הסיפור שלו. אם זה בכלל היה המעשה הזה, וגם זה ספק. יכול להיות שכל הסיפור הזה זה אגדה באלף. יש הרבה סימנים שמראים על כך. בקיצור, רבותיי, ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל יביא לאור. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה הגדרת את עצמך כאל, שאני אשלח לך את האכזריים האלה לקרוע אותך לגזרים, אני רוצה שתגיד להם, אני אל, בוא נראה כמה זה יעזור לך. זה מה שאומרים פה. מי אמר לו את זה? הנביא יחזקאל. זה מופיע ביחזקאל חף חט. שם אפשר לקרוא את מה שקרה לו באמת. השני היה נבוכדנצר. החריב את בית המקדש. נבוכדנצר והשר שלו נבוזרדן. שר הטבחים. למה קראו לו שר הטבחים? הוא לא היה טבח בשקם. לא טבח מלשון מבשל. הוא היה מבשל אנשים, טובח בהם. לכן קראו לו שר הטבחים, מעל 20 מיליון איש הוא הרג. אבל יש הבדל גדול. יש אנשים בדורנו, גם הרגו מיליונים. סטלין, היטלר ועוד כמה. אולי סדאם חוסיין, לא יודע, יש. או אלפים, או מאות אלפים. אבל היום קל להרוג מיליונים. פצצה כימית יכולה להרוג 100,000 איש בכמה דקות. אם זה אטום כמו נגסגי והירושימה, זה יכול להרוג מיליונים גם. יש פצצות שהן פשוט לוקחות לאנשים את האוויר. הן לא הורסות כלום. אתה יכול להרוס עיר שלמה, 10 מיליון איש נופלים מתים, וכלום לא קרה שם. זה רק לכמה דקות לוקח את כל האוויר, שואב אותו. אין אוויר, אי אפשר לנשום. כולם נופלים ומתים והכל נשאר. בניינים, זה, מחשבים, הכל קרה. צצות נוראיות יש. בקיצור, אז, בתקופת נבוכדנצר, לפני 2600 שנה, מה היה? חץ וקשת וחרבות. להרוג 20 מיליון איש, עבודת יד, זה לא עכשיו יצור מסיבי, כמו המכונות של היום, מדפיסות לך אלפי ספרים ביום. תחשבו, אז היו כותבים את הספרים עם נוצה. הנוצרים לקחו 1,300 גמרות, שמו אותם בערימה בפריס, ושרפו אותם. מתי? 777 שנים לפני שהקדוש ברוך הוא נקם בהם. איפה הם שרפו את התלמוד? בפריס. איפה בפריס? כנסיית נוטרדם. מה היה שם לפני כמה חודשים? בדיוק כעבור 777 שנים, במקום ששרפו את התלמוד, שם הקדוש ברוך הוא שרף להם את המקום. תחשבו. הם היו עמומים, נזק מבחינתם, זה אי אפשר לדמיין בכלל. אז, אבל איזה תלמוד שרפו? אם היום חס ושלום ייקחו את התלמוד וישרפו, בסדר, איזה עשיר מאמריקה ירשום צ'ק 20,000 שקל, ויקנו תלמוד חדש. הולכים לחנות, תזמין לי בבקשה 2,000 ספרים, 3,000 גמרות. נותן צ'ק במקום עם הכרטיס אשראי, ונגמר. למחרת הישיבה מקבלת ספרים חדשים. הכל מודפס בשניות. אבל אז הכל היה עמל של שנים, כמו לכתוב חס ושלום, זה כמו שישרפו 1,000 ספרי תורה. זה המון המון לכתוב את זה ביד. דף אחד של הרמב״ם בכתב ידו נמכר באמריקה, בסאדביז, במחירה פומבית, במעל מיליון דולר לפני 20 וכמה שנים.
היום זה בטח שווה 20 מיליון דולר. ויש בו חורים גם. דף אחד של כתב ידו של הרמב״ם, אז מעל מיליון דולר. יבוא יום שגם ספרים של חכם עובדיה יוסף זצ"ל גם כן ימכרו במיליונים. עם כתב ידו שם הרי, הספרים יש הגאות. כל הספרים בצד יש הגאות. הוא כותב על כל ספר וספר, הערות, עניינים. עכשיו בינתיים זה עוד טרי. הבן שלו, אחד מהם ירש את כל הספרים. נגיד שבעוד 50-100 שנה, אחד הנכדים יוציא את הספרים האלה למחירה פומבית, מיליארדים של דולרים זה יהיה שווה. 40 אלף ספרים, כל אחד ימכר במיליוני דולרים, תעשו לבד את החשבון. זה מה שכתוב, כל המקיים תורה מעוני, סופו לקיימה מעושר. שחכם עובדיה התחתן, בא אליו הרב עזרא עטיה לבקר אותו. הוא גר עם אשתו מרגלית עליה השלום, בחדר שלא היה מקום לפתוח את הדלת. הייתה שם מיטה, כאילו שני מיטות מודבקות, מטבחון קטן, צלחת בשבילו, צלחת בשבילה, כוס בשבילו, כוס בשבילה, סכין ומזלג, סכין ומזלג. הוא אומר, מעיד, נכנס אצלי ראש ישיבת פורת יוסף, חכם עזרא עטיה, אחד מגדולי החכמים במאה השנה האחרונות בעולם. גדולי החכמים, עמקן אדיר, קדוש. הוא הלך, שהילד היה, הילד עובדיה, הלך אבא שלו, לקח אותו לעזור לו במקולת. הוא בא לאבא שלו, אומר, איפה עובדיה? חשבתי, הוא חולה. אומר, לא, הוא עוזר לי פה לחתוך גבינות. עזוב, עזוב, שלח אותו חזרה לישיבה, אני אבוא לעבוד אצלך. הוא הבין מי זה הילד. אומר הרב עובדיה, מספר, שנכנס אליו הרב עזרא עטיה, ראה באיזה תנאים הוא חי, אמר לו, אני, יש לי בשבילך עבודה. מחפשים רב בקהיר, במצרים, משכורת מכובדת. שלח אותו לשם, והוא נהיה הרב הראשי של מצרים. הוא היה הולך לגניזה הקהירית. יש מקום, זה כמו איזה מוזיאון כזה, נקרא גניזה של קהיר. יש שם ספרים של רבותינו הקדושים של מאות שנים אחורה. אי אפשר להוציא את זה משם. אבל הוא היה לו זיכרון פוטוגרפי. היה מעיין בספר, הולך הביתה, כותב את כל הספר. היה מוציא משם דפים ודפים. אי אפשר לקחת את הספר. זה לא ספרייה, אתה בא, משאיל ספר והולך וחוזר אחרי שבוע. זה ספרים ששווים הון, הם לא נותנים. זה הסיפור. הוא היה עני מרוד בתחילת דרכו. מה היה? כולם היו עניים. כולם היו עניים בארץ לפני 80 שנה. מי היה עשיר פה? בודדים. היה עשיר אחד אז במדינה. אתם יודעים מי הוא היה? בקנה מידה עולמי. אייזנברג, שאול אייזנברג. עלה על גל. עשה עסקים עם ממשלת סין. כל סין קונים ממנו פלדה, אלומיניום. נהיה מיליארדר. כולם פה היו רעבים ללכת. אתם יודעים, בלוויה שלו הייתה לו אחי, הרי הוא היה ניצול שואה. הוא היה ילד בשואה. הוא ניצל, והייתה לו אחיינית שגם היא ניצלה. זהו. בני דודים הם היו. לא אחיינית, בני דודים. אז בלוויה שלו באו כל מיני נשיאים וראשי ממשלות ואנשי עסקים והרבה סינים באו. אז הבן שלו והבת, יש לו בן ובת, באו אליה, אמרו לה, את הקרובת משפחה היחידה שיש לנו אחרי השואה. אין לנו קרובי משפחה. את רוצה להגיד הספד על אבא? אישה היא הייתה חרדית, והוא היה חילוני לגמרי, אייזנברג. אישה חרדית לא עומדת לפני קהל של מאות אנשים ומדברת, נותנת נאום. זה לא דרכה של תורה, כן? אבל כיוון שהיא הייתה חייבת לו כל כך הרבה הכרת הטוב, היא לא הייתה מסוגלת להגיד לא. למה היא הייתה חייבת לו הכרת הטוב? היא סיפרה את הסיפור בלוויה. היא אומרת, באתי לארץ, שאול בא לארץ, לא היה בינינו שום קשר. הוא הלך לדרכו ואני לדרכי. התחתנתי עם אברך, בן תורה, נולדו לנו הרבה ילדים, גידלנו את הילדים, יום אחד הגענו לפרק שעכשיו צריכים כל שנה לחתן ילד. צריכים הרבה כסף, חתונות. עד עכשיו שרדנו.
מה יהיה מהיום והלאה? אמר לי בעלי, יש לך בן דוד מיליארדר. הוא יוכל לעזור לנו. את הקרובת משפחה היחידה שיש לו. למה שלא תלכי אליו לבית אסיה בתל אביב, הוא יושב שם? קצת בושה. ואולי הוא יסכים לעזור לנו. מה זה, כסף קטן בשבילו, מה שאנחנו צריכים. לא הייתי איתו בקשר הרבה שנים, לא נעים פתאום לבוא לעזרה. גברת, אנחנו לא במצב שעכשיו נחשוב על הבושה. אין לנו ברירה. היא ככה, איך אומרים, בבושתה הלכה לשם, נכנסה, שלום, אני קרובת משפחה. הכניסו אותה למשרד שלו. לא לשכוח, היא חרדית והוא חילוני גמור. היא נכנסה אליו, שלום שאול, מה שלומך? או, מה שלומך? איפה את? איפה אתם? מה קורה איתכם? לא שמענו ממכם. טוב, יודעים, כבר יודעים את השיחות האלה. מה מביא אותך אליי? אמרה לו, תשמע, אני עם בעלי, ויש לנו כך וכך ילדים, ועכשיו הילדים הגיעו כבר לגיל 18-19, ויש לנו הרבה חתונות לעשות. בעלי לומד בישיבה, בקושי אנחנו בקושי משלמים את החשבונות. וברוך השם, הקדוש ברוך הוא ברך אותך בכל. אולי אתה תוכל להרגיש לנו איזה עזרה, אם יש לך איזה רעיון, כן? עכשיו, היו לו שתי אפשרויות. אפשרות אחת, כמו שהרבה עשירים עזי פנים היו עושים, את לא מתביישת? נזכרת בי עכשיו שאת צריכה כסף? בכלל, למה שאני אתן לבעלך כסף? שילך לעבוד, מה אכפת לי שהוא לומד תורה? זה, בשביל זה באת? אינטרסנטית? למה לא באת אליי כל השנים לפני שהתעשרתי אחרי השואה? הוא יכל לדבר איתה ככה, נכון? אבל הוא לא דיבר ככה. מה הוא אמר לה? איזה שאלה. ברצון אני אעזור לכם. למה לא באת אליי לפני? הייתי עוזר לכם כבר אז. אין שום בעיה, מה זה? אתה קרובת משפחה היחידה שיש לי. אמר לה מזכירה, תרשמי לה בבקשה צ'ק, 100,000 דולר, זה היה כמו 10 מיליון דולר היום. מדבר איתכם לפני 60 שנה, משהו כזה, 50 שנה. אתם יודעים מה היית קונה ב100,000 דולר פה? דירה הייתה עולה, לא יודע כמה, אלפי לירות פה. 100,000 דולר, סכום עצום של מיליונים זה היה. תרשמי להם בבקשה צ'ק 100,000 דולר, וכל חודש, תדאגי שהם יקבלו 10,000 דולר, מזכורת. כשהיא עלתה לדבר בלוויה שלו, מי היו שם? ראיתי את הבן שלו אומר קדיש, בא לי לבכות. מילה אחת הוא לא ידע לקרוא. איש עסקים, אוניברסיטה, לא ידע לקרוא מילה אחת מהקדיש. הביאו לו סידור. זה המצב של הדור, רבותיי. לא יודעים לקרוא עברית היום. לא יודעים לקרוא עברית. אמר לי, זה אינטלקטואל מהאוניברסיטה עם תואר שני. למה אתה מזלזל? אמרתי לו, אתה רוצה נעשה ניסיון? בטח. מה אתה טוען שאני לא יודע לקרוא עברית? אמרתי לו, 1,000,000%. אומר לי, בוא, תבחן אותי. אמרתי, תביאו את הרמב״ם משם. פתחתי לו רמב״ם חלק א'. קרא, בהתחלה של הרמב״ם. כל מילה טעות. לא יודע איפה פסיק, איפה נקודה, איך קוראים, טועה, מה זה, סלט. אמרתי לו, אתה יום אחד תהיה שופט בבית המשפט, לקרוא עברית אתה לא יודע. אבל אחר כך תצחקו על החרדים, נכון? כאילו אתם החכמים והם המטומטמים. עולם הפוך. אלמה דשיקרה. לא סתם חזל הגדירו את העולם הזה, עולם הבלוף. אלמה דשיקרה. כן? אז היא באה ודיברה בלוויה, והיא אמרה, כולכם שיבחתם עד עכשיו את שאול על מה שהוא השאיר פה בעולם. בניינים, רכבות, חברות. אני רוצה לשבח אותו על מה שהוא לקח איתו לעולם האמת ולעולם הנצח. והיא סיפרה את הסיפור, וכל האנשים בלוויה בכו. אפילו הסינים, האתאיסטים בכו. מעשה שהיה, רבותיי. למה? כשרואים שהגופה יורדת לקבר, אין יצר הרע. אפילו האתאיסט הכי גדול נרגע לשעה.
ואיזה שהוא יחזור למשרד שלו, כבר ידבר עוד פעם נגד השם. שרואים עכשיו הגופה יורדת, ויש פעמים שכבר הנחשים מחכים בבור. והיה מעשה כזה, בזמן החזון איש, בבני ברק, בית קברות בבני ברק. באו לעשות לוויה בשעת ערב, באו להוריד את הגופה, רואים נחש מחכה בתוך הבור, ככה עם הראש למעלה. מה נעשה? אין בור אחר. היום מכינים כבר בורות מראש וכו'. אמרו, נרוץ לחזון איש, נשאל אותו, בבני ברק. באו לחזון איש, מה נעשות? אומר, אין ברירה, תחפרו בור אחר. זה יעכב את הלוויה איזה שעה, שעתיים. כבוד המת! הלכו, הביאו איזה ישמעאלי, אחמד, בוא תחפור, חפר, חפר, לא היה את המכונות של היום, טרקטורים, מדבר לכם לפני 60 שנה, 70 שנה. חפר, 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 הנה, אחרי שעתיים יהיה לך בור. הלכו להביא את הגופה מהמקום השני, מהחלקה ההיא, עד שהגיעו לבור, תדהמה. עוד פעם נחש! איך זה יכול להיות? זה אנשי חברת קדיש, עכשיו עובדים בקברות. מה נעשה עכשיו? חזוניש אמר לא לקבור עם הנחש. תחזרו לחזוניש. רצו אליו שוב. מה נעשה, כבוד הרב? תורידו אותו. כך זה רצון השם, אין מה לעשות. איך שהורידו את הגופה, הנחש הסתער עליו. לא צריך לספר לכם איזה צעקות היה שם. אתם יודעים, בזמן הנודע ביהודה, הרב סגל, הוא היה איש גבוה וגאון עולם, אחד מגדולי רבני אשכנז, הנודע ביהודה. היה איזה לוויה של איזה רשע גדול, חלל שבת, שונא דת, לפני מעל 100 שנה זה. בזמן הלוויה הופיע הרב הראשי. הופיע. מה הרב הראשי בא לחתונה של שונא דת? זה לא שייך. הוא מחזיק ביד שלו סכין גילוח. תער. אומר, מה זה, כבוד הרב? אומר, באתי לגלח אותו. תראו, הוא היה בבית חולים, גדל לו זקן. שיהיה מגולח יפה כשיורד לקבר. בא, התחיל לגלח לו את השערות של הזקן. התחילו לצעוק, ביזיונות, מה זה פה? זה ביזיון המת, מה אתה מגלח אותו בתער? אומר, מעניין, שכל החיים הוא התגלח בתער, ציוץ לא אמרתם, כי זה היה נגד השם, זה טוב לכם. עכשיו שזה לא עבירה לגלח אותו, אתם כולכם צועקים, הכל הפוך אצלכם. למה לא צעקתם שהוא היה חי ומתגלח בתער כל יום? זה חמישה איסורים מהתורה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. חמש סטייקים, חמישה סטייקים של חזיר, כל גילוח בתער. תבוא לחילוני שעכשיו מתגלח בתער, איציק, יש לי בשבילך ארוחה בדיזינגוף, סטייק לבן למאדרין. בוא נלך, על חשבוני. השתגעת? מה, אני אוכל חזירים? סבא שלי המת לא נוגע בחזיר, אני אוכל חזיר? בהגדיל, אתה במילא לא דתי. אז מה? אבל אני יהודי, אז מה אם אני לא דתי? אני לא אוכל חזיר, גם לא אוכל שרימפס, עזוב אותי מהדברים האלה. לא אוכל חזיר, אבל כל יום שאתה מתגלח זה כמו חמישה חזירים. לא מפעיל את הראש. כמו חמישה חזירים זה. זה לאו מהתורה וזה לאו מהתורה, מה? רק מה, אכילת חזיר זה מצווה עם מזל. יש מצוות שיש להם מזל. ולכן אפילו החילונים שומרים אותם. למשל, מצוות מזוזה. זה מצווה עם מזל, כמעט כל החילונים יש להם מזוזות. אפילו חילונים שצועקים כל היום נגד הדת, מבזים את הרבנים, כותבים באינטרנט כל מיני בדיחות ודברים וכפירה, אתה בא אליהם הביתה, מזוזות. איך זה ייתכן? ומזוזות זה לא דבר זול, מזוזה טובה עולה מעל 200 שקל כל אחת פה. זה לא דבר זול. פלא פלאים. עוד מצווה שיש לה מזל, ברית מילה. תומי לפיד עשה ליאיר ברית מילה. למרות שכל חייו ביזה את הקדוש ברוך הוא. איך זה יכול להיות? אם הוא היה חותך ליאיר את האוזן, מה היו אומרים? תכניסו אותו 20 שנה מאסר. למה חתכת לו את האוזן עם ספריים? מה זה עניינכם? זה בן שלי. מה זה בן שלי? מה זה? זה ניסיון לרצח.
מהר שימו עליו הזיקים, מאסר, נכון או לא? אז הוא חתך לו במקום אחר בגוף. אז היו באים אליו ואומרים לו, אדוני, למה חתכת לילד חתך מהעבר? צריכים לקחת אותך לניסיון לרצח. מה הוא היה עונה להם? זה כתוב בתורה? היו אומרים לו, טיפש, אתה עושה צחוק מהתורה, אתה אומר שזה סתם נייר כבר 20 שנה. אחרי שאתה הצערת שהתורה זה כלום, אתה הולך ועושה כזה דבר שכתוב בתורה, מה אתה... יש לך פיצול אישיות? אני כתבתי לו פעם מכתב. לפי ההגינות והצדק, אם יש כזה דבר במדינת ישראל, אדם כמוך היה צריך לשבת 20 שנה במאסר על זה שמלת את בנך יאיר. כי לפי שיטתך שהתורה זה כלום, וזה לא מבורא עולם, ואתה אומר שאין בורא עולם ואין כלום, נכון? זה שיטתך. ואתה אומר שהספר הזה זה סתם, כמו איזה חתיכת עיתון. אז אם עכשיו מישהו כתב איזה רעיון לחתוך מתינוקות חתיכות מהגוף, ובן אדם ילך ויעשה את זה, מה הוא יוכל להגיד? זה כתוב בעיתון? בגלל זה עשיתי את זה? מה זה יעזור לו? יכניסו אותך מיד למאסר, כולל זה שכתבת עיתון. נכון או לא? כמובן, תשובה לא קיבלנו, אבל ההיגיון ברור. יש מצוות עם מזל, ויש מצוות בלי מזל. למשל, אכילת חזיר זה מצווה עם מזל. רוב החילונים לא אוכלים חזיר. למרות שזה אבסורד, כשהם באים לניו יורק או לכל מדינה אחרת, הם הולכים למסעדות סיניות, או איטלקיות, או אמריקאיות, ואוכלים שם. אז כשאתה שואל אותם, איך אתה הולך למסעדה ואוכל טרף? אז הוא אומר לך, אני לא אוכל חזיר, אני רק אוכל עוף. כמה טיפשים אנחנו יכולים להיות, כמה. והעוף שעכשיו אכלת, א' הוא טרף ולא נשחט כהלכה, וזה עבירה מהתורה, וחזיר זה עבירה מהתורה, אותו דבר בדיוק. אין הבדל. עוף שלא נשחט וחזיר זה אותה עבירה. אבל רגע, גם העוף זה חזיר. כי באיזה שמן תגנו אותו? מה עכשיו הסיני בישל שנייה לפני במחוות העגולה הזאת? זה נקרא ווק. מה הוא בישל שם לפני שנייה? צלעות חזיר. חצי מהתפריט שלהם זה חזיר. מה חשבת? יש להם שמן לעוף, שמן לבקר, שמן לחזיר, שמן לשרימפס? הכל אותו שמן, אותו מחבת, אותו תנור. אז כל פעם שאכלת במסעדה לא לגלת כשר למהדרין, אכלת חזיר. אלפי פעמים. זו האמת. עכשיו יש לי חדשות קצת לא כל כך משמחות. נו, מילא, אכלו חזיר, אבל יש דברים הרבה יותר גרועים גם מחזיר. למשל, מי מכם מוכן לאכול כלב בעבור $1,000 מזומן? עכשיו אני נותן לו. $1,000 מזומן, אני מביא לו כלב, תגן אותו במחבת ויוכל אותו, שירים את היד. אף אחד. מי מכם מוכן לאכול עכברים, חולדות, בעבור $5,000? כל אכבר. מי מוכן עם הראש שלו ככה, עם הזנב? מוכנים? כל פעם שאכלתם במסעדה סינית, או תאילנדית, או יפנית, אכלתם כלבים ואכברים 100%. בגלל שאחד הדברים הכי אהובים על הסינים, אלה הפועלים שעובדים במסעדות, זה אכברים. והם אוכלים אותם חצי חיים. הם עוד זזים בצלחת. וכלבים הם אוכלים, הם פושטים להם את האור, הם זורקים אותם לתוך קערה עם מים רותחים, שהכלב עוד חי. ותולשים לו את האור, כי אחרי זה אי אפשר לתלוש את האור שהוא מת. זה עבודה של חודש. אבל בזמן שזורקים אותו חי לתוך המים המבעבעים, איסורי מוות הוא עובר. זה, האכזריות שלהם אי אפשר לדמיין אותה בכלל. זורקים, אני בעיניים ראיתי את זה, בעיניים, לא בסיפורים. אולי מישהו מספר לי את זה, אני אומר, הוא משוגע, הוא חלם. מי יכול להאמין כזה דבר? בעיניים שלי ראיתי כזה דבר. איך הם זורקים, מביאים את הכלבים אחד אחרי השני חיים, זורקים אותם, הם נצרבים בתוך הבעבועות של המים, תולשים להם ככה את כל האור. ואחרי זה לוקחים אותם וחותכים אותם.
ואיך הם תגנים את העכברים. עכשיו המסעדות שעובדים בניו יורק, כשאתה הולך לניו יורק, אוכל בברוקלין, בקווינס, מנהטן, מי עובד שם? מי עובד שם? סינים שהביאו מכל מיני כפרים בסין. הם גרים 80 איש בדירה, משלמים להם מזכורת עלובה, והם עובדים שם כמו עבדים במסעדות. ומה אתם חושבים הם אוכלים? זה מה שהם אוכלים, ומשלים את זה באותו סיר במסעדה שאכלת שם. הבנתם בלי תורה כמה אפשר לדרדר ואפילו לא מרגישים. אחד אמר לי, אם היית תואם את הבשר במסעדת פיטר לוגר, זה יש מסעדה במנהטן, לפני 20 שנה סטייק היה עולה שם $300. אמרתי לו, מה מיוחד? סטייק ארגנטינאי, עובי כזה של איזה 7 סנטימטר, עם עצם ענקית, חיתוך מיוחד, איזה אסיסי נמס בפה. לא צריך סכין, עם המזלג אתה חותך אותו. איך הוא חושב שהוא אוכל לי את הלב? איך אומרים בארץ, נתתי לו קונטרה מארץ הקונטרות. הוא עד היום לא ישן. אמרתי לו, בוא אני אסביר לך למה הסטייק הזה רך. הסתקרן. למה הסטייק רך? אמרתי לו, אנחנו היהודים שומרי מצוות ששוחטים את הפרה, מה הדבר הראשון שעושים? איך שפותחים את הגוף, שמים הרבה מלח גס. הוא מוציא את כל השתן וכל הדם, הכל נצפג החוצה. אחר כך שוטפים טוב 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 את הבשר, מורידים את האור, הכל. והכל בא נקי בלי דם. בגלל זה זה פחות אסיסי. הגויים, אתה יודע איך הם הורגים את הפרות? שמים אותם 100 פרות על רצפה מברזל, מעלים את הוולטג' את המתח ל-500, כל הפרות מתחשמלות, נופלות מתות על הרצפה, אחר כך באים כל האמיגוז, ועוברים פרה פרה, מורידים לה את הראש, פותחים לה את הבטן, אתם יודעים מה יש בתוך הבטן? פתח את הבטן של הפרה, אתה במקום מתעלף לשבוע. איזה סירחון, איזה, כל המעי, כל האיברים הפנימיים, נורא והיום זה. אבל עד שמגיעים לפרה, לפעמים היא שוכבת שם 5, 6, 7 שעות, ובינתיים יש לה דליים של שתן בבטן. דליים, זה פרה ענקית, היא שוקלת טונות. זה לא בן אדם קטן. יש לה דליים של שתן ודם בבטן, והם נספגים בכל האיברים. נספגים. זה נקרא באנגלית marinated. שמים את זה בתוך רוטב או חומץ, יש כאלה שמים את זה בתוך קוקה קולה. זה מרקח את הבשר. שזה הרבה זמן בתוך הרוטב, למחורת הבשר נהיה אסיסי ורח, שמים את זה על המנגל, יוצא טוב. יש כל מיני. יש כאלה משרים את זה בבירה, יש כאלה בקולה, יש כאלה בכל מיני רוטבים מיוחדים. יש לזה עניין, לא סתם. אז אמרתי לו, בפעם הבאה שאתה הולך לשלם $300 על הסטייק, ואתה חותך אותו ככה ויוצא כל הרוטב, תזכור, הרוטב הזה זה השתן והדם שנספג בתוך הבשר, ועל זה אתה משלם כמו טמבל $300. איך, הרקת אותי, מה אתה רציני? אתה רואה, אמרתי לו, אתה יודע מה העונש הכי גדול בחיים? אמרתי לו, אותו בן אדם, אומר מה? אמרתי לו, להיות בור ועם הארץ. בורות זה האויב הכי גדול של האדם. בורות. בכל תחום, במחשבים, אתה לא יודע כלום. כל דבר לוקח לך פי 100 זמן. אם היית יודע שהמחשב יכול לשלוח 1,000 אימיילים בדקה, ולא ידעת, ואתה כותב עכשיו 1,000 אימיילים ושולח, אחד-אחד, שבועיים עבודה במקום דקה, כמה שנים מהחיים שלך התבזבזו בגלל אינפורמציה אחת קטנה שלא ידעת. אינפורמציה. חוק אחד פה של השלטון פה, קנית איזה בית ולא ידעת איזה חוק אחד שבמקום כזה אי אפשר לבנות עוד קומה כי הממשלה שינו איזה חוק. חוק אחד קטן לא ידעת. קראו אותך, שילמת 10 מיליון שקל על האדמה, פתאום הגיע לך צו עצירת עבודה. אי אפשר פה לבנות. למה? יש כאן קברים מתקופת בר כוכבה. זה קרה לאחד בבית שמש.
קנה אדמה ענקית, שילם מיליונים, התחיל לבנות, בנה שלדים, פתאום מופיעים לו, אדוני, זה אתר עתיקות. יש כאן, יש חשש שיש כאן קברים קדמוניים. עצרו לו את העבודה לשנתיים. מביאים מומחים, הם חופרים שם עם מברשות שיניים. שנתיים אתה משלם ריביות למשקיעים, ריבית רצחנית, בגלל שיש שם קברות, עצמות של כמה חמורים שהיו פה. צריכים לקחת את זה למעבדה ובודקים, לא, לא, זה לא של בני אדם, זה של איזה חמור. או של איזה חייל רומאי רוצח. לא מספיק, הרסו לנו את הבריאות לפני 2000 שנה, עכשיו גם בגללו מפסידים עדיין. דברים מדהימים. בורות, אי ידיעה, פרט אחד. אני מכיר מישהו באמריקה, הפסיד $2 מיליון על המיסים בחברה שלו, בגלל שהרואה חשבון שלו בטעות עשה וי בקוביה הלא נכונה. הם קרובים אחד לשני חצי סנטימטר. יש קוביות, קוביות, קוביות. איזה סוג של חברה ומה הזיכיון שלהם לנקות במס. הרואה חשבון בטעות עשה פה ולא פה. $2 מיליון. אין, אי אפשר לבטל את זה. משפטים, מלחמות עם המס הכנסה האמריקאי, דבר לקירות. טעות קטנה. טעויות עולות בחיים. טעויות עולות בחיים. כמה אנשים מתים בגלל טעות טיפשית? כמובן שזה הכל בהשגחה, אבל רק שנבין את העיקרון. נחזור לעניין. נבוכדנצר שנאמר, ואתה אמרת בלבבך, השמיים העלה. ממעל לכוכבי אל הרים כיסאי. אני מעלה את הכיסא שלי מעל הכוכבים. העלה על במותי עב. אדמה לעליון. גם אני אל. אני כל יכול. אך אל שאול תורד. מידה כנגד מידה. אתה רוצה לעלות אתך, את עצמך לשמיים? אני אוריד אותך לשאול תחתית. אל ירקתי בור. יש שבעה מדורי גיהנום. אחד מהם נקרא שאול. אחד מהם נקרא בור. אחד מהם נקרא עתית היוון. אחד מהם נקרא תחתית הארץ. כל מדור בגיהנום יש לו שם. ויש אחד באר שחת. תסתכלו בראשית חוכמה, מהמקובל האלוקי רבי אליהו דוידש. לפני 450 שנה הוא חי בצפת. מתאר לך את כל הגיהנום מאלף עטף, איזה מלאך ממונה, מי הסגנים שלו, איך הם נראים, איזה שמות יש להם. אתה משתגע, שמות 20-30 אותיות כל שם של המלאכים האלה. איזה עונשים מקבלים הגאוותנים, איזה עונשים מקבלים הורים ששלחו את הילדים שלהם לחינוך חילוני. הם הכי מסכנים, הכי מסכנים. בגלל שדנים אותם שהם רצחו את הנשמות של הילדים שלהם. אין עליהם רחמים. שלחו את הילדים ללמוד, לחלל שבת, להיות הומואים. במיוחד עכשיו פה במדינה שיש מגמה מסיבית להרוס פה את כולם. שיעשו שינויי מין, שיתחתנו גבר עם גבר. אמרתי את זה בדרשה בפתח תקווה. צבא ההגנה לישראל. תפקידו להגן על עם ישראל מהערבים ומהאויבים. צבא ההגנה ישראל יצא במבצע. כל זוג הומואים שרוצה לאמץ ילד מחוץ לארץ, הצבא יתרום לו 40,000 שקל. מהמיסים שאנחנו משלמים, הולך למשרד הביטחון, משרד הביטחון מאשר לתת לזוג הומואים להביא איזה ילד גוי מברזיל, ונותנים לו 40,000 שקל מענק. תמיכה בגאים. מה זה? ממתי זה תפקיד הצבא? אני לא מבין. אנחנו שמנו אתכם פה עכשיו לרודד חוקי סדום? אוניברסיטת בר אילן. יש שם חוג לעידוד ניאוף. ממליצים לנשים נשואות להחליף בעלים. ולגברים להחליף נשים, ללכת עם נשואות. זוגות. בלשון יותר בוטה זה נקרא חילופי זוגות. הם יש להם שם לזה, פוליאמורה. החוג לפוליאמורה. באוניברסיטת בר אילן זה אמור להיות כיפות סרוגות. זו אוניברסיטה של כיפות. היה אמור להיות.
הרב מאיר בר אילן שהקים את האוניברסיטה הזאת, היה אדם דתי, וכן הבן שלו, וכן הנכד שלו. הנכד שלו הוא רב פה ברחובות, רב של בית כנסת, הרב בר אילן. רב צדיק. אני יצא לי כמה פעמים להתפלל איתו, כובע שחור, זקן, תלמיד חכם, כותב ספרים. מה? היום התפללנו. הוא לא היה היום, אבל התפללנו שם היום. הוא יעיד. זה הנכד של מקים האוניברסיטה. אם תראו את הנכד שלו, איזה ירא שמיים ואיזה אוהב השם ואיזה אדם חכם, ותראה מה יצא מהאוניברסיטה הפלגמטית הזאת, סדום ועמורה, שלא לדבר על שאר האוניברסיטאות, זה כבר עברו מזמן את סדום ועמורה. מזמן. בסדום ועמורה עוד היו מקבלים תעודת צדיקות לעומתם. האוניברסיטה בתל אביב או באר שבע או כל האחרות, או הטכניון. שנאת השם שלא הייתה בהיסטוריה פה באדמת ארץ ישראל על ידי אנשים שמגדירים את עצמם כיהודים. סכנה נוראית לעם ישראל, בתקופת היוונים לא הייתה כזו סכנה. סכנה נוראית, כי שבא אויב מבחוץ, אתה יודע למה הוא בא. שיושבים הבני דודים שלך וחברים שלך איתך בשולחן שבת, מפצחים איתך גרעינים, ואחר כך הולכים מצביעים מרץ, והתוכנית של מרץ היא להעביר את כולנו לשמד, שלא יישאר זכר ולא יהיה בית כנסת אחד פה, ויסגרו פה את כל הישיבות, ושלא יהיה פה ספר תורה, ושאי אפשר יהיה לעשות אירוע אחד בהפרדה. שלחו לך עוד מעט משטרה, אדוני, אין לך רשות לעשות הופעה, גברים ונשים לחוד, או חתונה שהיא לא מעורבת. יגיעו כאן ימים, אם המסורתים לא יתעוררו מהחלומות שלהם, ויפלו, וימשיכו ליפול בפח, בעטפה, נגד החרדים, כל הזמן פה שמעוררים אותם לשנאת החרדים, אם הם לא יתעוררו מהר, אתם יודעים מה יקרה פה? קודם כל הילדים שלהם כבר לא יוכלו להתחתן עם יהודים, כי אף אחד פה לא ידע מי יהודי, כי כבר מתחתנים פה עם גויים חופשי, כבר לא כתוב בתעודת זהות מי יהודי ומי לא, והרבה מהילדים שלהם כבר מהשטיפת מוח של הבתי ספר יהיו הומואים, זה מה שיקרה פה. יהיה פה חורבן שלא היה דוגמתו. דואגים מאיראן? איראן זה משחק ילדים לעומת הסכנה מבפנים. אם הם ימשיכו להצביע לאנשים כמו לפיד, גנץ, כל שונאי ישראל, שונאי התורה, שונאי הדת, מה יהיה פה? עוד מעט יבוא מצב שבן אדם חרדי ייקח את הבת שלו הצנועה והחסודה, בתולה, מהוללה, שיצא עכשיו מישיבה חרדית בית יעקב, גיל 19, לא נגע בה מעולם בחור, לא דיברה מעולם עם איזה בן אדם ברחוב, שמורה, צנועה, קלאסית, חכמה, מלומדת, מביאים לבחור מישיבה, תלמיד חכם, 20 שנה של לימוד עד 10-11 בלילה מהבוקר כל יום, חליפה, עניבה, כובע, ג'נטלמן, מידות, עושים ביניהם חתונה, 1,000 איש, 500 נשים פה, 500 גברים שם, ייכנסו לך פה משטרה ישראלית. סליחה, מי בא לאירוע? אתה עצור. שים את הידיים שלך מאחרי הגב, מה קרה? עברתם על חוקי המדינה. איזה חוקים עברנו? אסור לעשות אירוע מופרד, זה הדרת נשים. על מה אתה מדבר? אף אישה פה לא הייתה באה אם היה גברים ונשים מעורב. זה נשים חרדיות, זה לא מעניין אותנו. זה נגד חוקי המדינה. זה קרוב מאוד, זה כבר קרה פעמיים דרך אגב. אתם שומעים חדשות, נכון? זה קרה באפולה וזה קרה בחיפה כעבור כמה ימים. אתם מכירים את המשפט הישראלי, נותנים לו אצבע רוצה את כל היד? שתקו על אפולה, כמה ימים אחרי קיבלו את חיפה. זהו זה. עכשיו לך תילחם בהם עכשיו. עוד מעט הם יעלו לשלטון חס וחלילה, יעבירו לך חוקים פה שהיוונים לא חלמו, יבטלו פה ברית מילה, יסגרו את כל התקציבים לדת, יעשו פה את הדת נגד החוק. בסין, דת זה נגד החוק, על היהודים מעלימים עין. למה? הייתי שם, ראיתי בעיניים שלי, שאלתי שם את היהודים שחיים שם, הישראלים שחיים בסין, כל היבואנים, כבר השתלם להם לגור שם. שאלתי אותם, איך זה שעל המוסלמים הם בשיא הכעס, ולכם הם פה נותנים לנהל בית כנסת, תפילות? אמרו לי, באו אלינו, זה לא שלא באו, באו אלינו בעצבים, עשרות שוטרים,
לעצור את כולנו. זה היה ביום טוב. כולנו היינו כאן באמצע היום בבית כנסת. הגיעו לנו שוטרים סינים, כולכם עצורים, אתם עוברים על החוק. אסור דת בסין. זה מדינה קומוניסטית, אנטי דת. אמרנו להם, אחד שמדבר סינית, לא, מה פתאום, אנחנו לא עושים שום דבר, מה אכפת לכם מה אנחנו עושים, אנחנו לא, אנחנו שומרים על שקט, אנחנו לא מדברים עם אף סיני, שם שם לו מילים בפה, לאט לאט הם התרקחו, אמרו, טוב, שאחד ילך יביא את הפספורטים של כולכם. לך עכשיו תמצא, הולך להביא את הפספורט של ההוא, יום טוב. מה נעשה? שהלכו כולם לבית סוהר. אבל מאז עזבו שם את היהודים. למה? שאלתי למה. בסין יש חוק, מי שיבוא לממשלה וילשין להם על התקהלות דתית, יקבל פרס גדול מהממשלה. פרס גדול. אז שאלתי אותם, אז למה אף אחד מהסינים פה שרואים אתכם פה יום יום לא מלשינים עליכם? הם מלשינים כל הזמן, הם לא באים אלינו. למה? כי אנחנו לא דת מיסיונרית. נוצרים, מוסלמים, מדהיגים אותם. הם לא רוצים אנשים שבאים, כך בייבל, כך קוראן, בוא אלינו למסגד, זה הם לא נותנים. אבל אנחנו פה כמה מאה ישראלים, מה להם ולנו? אנחנו לא מתערבים להם בחיים. בחיים אנחנו לא באים לסיני בובו, אנחנו רוצים לעשות אותך יהודי. אנחנו לא איום עבורם. יגיעו כאן כאלה ימים, רבותיי. תמשיכו, תמשיכו להצביע למפלגות של מרכז ושמאל, ונראה איזה חורבן יבוא עלינו. אני בכלל לא מבין. ממש לא מבין. תקנו אותי אם אני טועה. תקנו אותי. הלוואי שאני טועה. אני, יש לי שאלה. אלה שמצביעים למפלגת גנץ ולפיד וכל שאר הרשעים, חוגגים חנוכה? החילונים פה בארץ חוגגים חנוכה או לא? חוגגים או לא חוגגים? מדליקים נרות חנוכה? מדליקים. אוכלים סופגניות? סביבון סוף סוף סוף. בגנים של החילונים בתל אביב גם כן מביאים סביבונים ולביבות? כן, נכון? אוקיי. באיזה רשות הם חוגגים חנוכה? אני לא מבין. זה נוכלות הכי גדולה בהיסטוריה. מה פירוש לחגוג חנוכה? על מה עשו את החג הזה, חזל? על ניצחון החרדים נגד היוונים ונגד היהודים שמרדו בעם ישראל והתייבנו. נהיו מחללי שבת, נהיו יוונים, זרקו את הכיפה ואת הציצית, הורידו את הזקנים, התחילו ללכת לאצטדיונים של היוונים, התייבנו, נהיו יוונים בעלי מעמד, והיוונים לא נגעו בהם, נתנו להם תעודת כבוד. היוונים לא רצו לרצוח את היהודים, להבדיל מהרומאים והבבלים ואחרים. היוונים רק רצו להעביר אותנו להיות גויים כמותם. עזוב אותך מתורה, עזוב אותך מתפילות, זה כל המטרה הייתה. והרבה מעם ישראל נהיה כמותם, כמו היום. באו החכמים, זה מה שאומרים בתפילה. מסרת רבים ביד מעטים, גיבורים ביד חלשים, זדים ביד עוסקי תורתך. מה אנחנו אומרים בתפילה? עשית לנו נס שהיהדות שרדה כנגד כל הסיכויים. אז מה אתה חוגג חנוכה אם אתה מצביע לפיד? לפיד זה אנטיוכוס בריבוע. אנטיוכוס בריבוע. ומבחינתו, אם עכשיו תגיד לו, הנה, לוחצים פה על כפתור, סוגרים פה את כל הישיבות, מבטלים פה את כל השמירת שבת, מכריחים את כל החרדים להוריד את הכיפות ואת הציציות, מבטלים פה אירועים מופרדים, מבטלים פה ברית מילה, מבטלים פה לימוד תורה, מבטלים חוק חמץ, מבטלים הכל, מבטלים מזוזות, מבטלים תפילין, הופכים את הכל נגד החוק, בלי איסוס של שנייה, הוא לוחץ על הכפתור. יש פה הרבה חילונים שלא היו לוחצים על הכפתור. עזוב, הגזמת. אבותינו נשרפו 3,000 שנה לא לבטל תפילין, לא לבטל שבת, לא לבטל חגים. נשרפו על התורה. כל הסבות שלי במרוקו, כל הסבות שלי בתימן, בפרס, בבוכרה, באשכנז, ברוסיה, נטבחו על קידוש השם כדי לא לעבור על חוקי השם.
אני איציק החילוני מתל אביב, יצביע לפיד ואני אלחץ על הכפתור הזה, יקטע את השושלת שלי 3,300 שנה? זה מה שהם עושים, הם לא חושבים. כמה תקשורת מטמטמת להם את הראש. דואגים מאיראן? איזה טיפשות. ביבי הוא בלחץ, איראן, זה איום רציני איראן. זה לא סתם איום. זה לא איזו מדינה ערבית שהם מכינים לך, אני יודע, איזו התקפה, חיזבאללה. איראן זה איום רציני, אם חס וחלילה יבואו להם פצצה, אתה לא יכול לדעת לאן זה יתפתח, זה אנשים משוגעים. לא אכפת להם לקבל על עצמם פצצה שימות אולי 20 מיליון איש. העיקר למחוק את היהודים. זה מבחינתם הישג. אתה יכול לדעת איך זה ייגמר איתם? אתה לא יכול. חוץ מזה, גם אם תגיד שהם יישארו שפויים, והם אף פעם לא ישתמשו בפצצה הזאת, עצם זה שכבר תהיה להם פצצה, אתה לא יכול יותר להתעסק איתם. שום התקפה לא תוכל לעשות בלבנון, כלום, אתה תצטרך, זה כמו ללכת על ביצים. היום יש לך עליונות עליהם. למרות שהם לא מטומטמים, גם להם יש הרבה מרגלים פה, ואנשי אלקטרוניקה וסייבר. האיראנים זה לא ערבים. זה עם מאוד חכם, זה עם מאז ומעולם, הם היו בעלי אומנות, בעלי ספרות. אנשים חכמים, לא טיפשים. סוחרים ממולכים, כבר בגמרא מדברים עליהם. זה לא ערבים, לא לשכוח, אמנם הם מוסלמים, אבל הם לא מזרע ישמעאל. זה עם אחר, זה כמו הטורקים, גם הטורקים לא ערבים. גם הניגרים הם לא ערבים. חצי מהמוסלמים לא ערבים בכלל. בכל אפריקה, כל המדינות האלה, הם לא ערבים בכלל. לא כולם צאצאי ישמעאל. זה מדינות שהאסלאם כפה את עצמו עליהם. והם נהיו מוסלמים, לא היה להם דת, כפו עליהם. המצב נורא עם איראן, אני לא אומר שלא, אני לא מדומיין. בינתיים הם מתקדמים והם לא מוותרים בשום מחיר להשיג פצצה. אבל יש לנו בעיה הרבה יותר חמורה. חצי מהעם שלנו שונא את השם. ואם תגיד שהוא לא ממש שונא את השם, אבל הוא רק עושה דברים נגד השם, אבל לא באמת שונא את השם, כי בשעת צרה הוא צועק לקדוש ברוך הוא, תעזור לי, אני בצרה, אני חולה, אני זה. מה הנפקמינה, מה ההבדל? גם אם תחבר אותו למכונת אמת וישאלו אותו, אתה שונא את הקדוש ברוך הוא? הוא יגיד לא, והמכונת אמת תראה שהוא דובר אמת. איך זה עוזר לי? אוקיי, בסדר, אז הוא באמת לא שונא את השם. אבל מה הוא יעשה ב-17 לחודש? למי הוא יצביע? לאנשי מרץ הבוקדים? שרוצים לתת את ירושלים למחבלים? שרוצים להפוך את כל המדינה להומואים? שרוצים לעשות פה נישואי תערובת שנתחתן עם העמלקים ועם כל העמים של העולם, מה שנמנענו מזה 3,000 שנה? חצי מהכנסת הם בעד נישואי תערובת. חצי מהכנסת הם בעד נישואי גבר עם גבר. אישה עם אישה. עוד מעט, עניין של שנה. שנתיים מקסימום. אני אומר לכם, זה מוקלט, תזכרו. יעבירו כאן חוק שיוכלו להתחתן אחים ואחיות. בארצות הברית כבר העבירו את זה לפני שבוע. פה זה עניין של כמה חודשים אחרי. עוד מעט התחתנו לך פה אחים ואחיות. וגם יחתנו פה אנשים עם כלבים ועם בעלי חיים, כמו שעושים באמריקה. תסתכלו ביוטיוב. כל מה ששם בא לפה. זה מה שיעשו פה, חכו, תראו מה הם מכינים לכם. והכל הם מקבלים מיליארדים מה-BDS, מהקרן החדשה לישראל. משרד החינוך, מי נותן להם את כל הכספים? הם נותנים כסף, בתנאי. יהדות תלמדו אך ורק מספרים של קונסרבטיבים. מה זה קונסרבטיבים? נוסעים בשבת, מתחתנים עם גויים. הכל מותר. אין איסור אחד. קונסרבטיב או רפורמי, הכל מותר. אוכלים חזיר ביום כיפור, מתחתנים עם גויות, הכל. אלה שלמדו אותנו יהדות. מובן, רבותיי? את צרה היא ליעקב, צרה נוראית. חבל על המסורתיים, הרבה מהם ספרדים תמימים, פרסים, מרוקאים, סורים, לבנונים, עיראקים. הם לא באמת שונאי השם. בשעת צרה, למי הם יצעקו, אתה חושב? אם יפלו פה טילים מאיראן עם חומר כימי, כמו שעשו במלחמת איראן-עיראק.
למי הם יצעקו כל המסורתים האלה, מראשון, מבת ים, מחולון, מכל המקומות האלה, מרמלה, מלוד? למי הם יצעקו? אלה שמצביעים היום למפלגות חילוניות. הם יצעקו לקדוש ברוך הוא, הם ירוצו לרבנים, כבוד הרב, תן לי ברכה, יש צרות. 99% מהברכות שאני נותן לאנשים זה לאנשים חילונים שאין להם שום קשר לדת. או שראו אותי ברחוב, או שבשדה תעופה, או במטוס, או באיכשהו מישהו סחב אותם לדרשה. לא תלמידי ישיבות. ואתה רואה שיש להם אמונה. אבל מרוב שכל הזמן שוטפים להם את הראש פה בתקשורת, הם נותנים את ידם להשמדת עם ישראל והכחדת היהדות. ושהם יגיעו לשמיים, הקדוש ברוך הוא יגיד להם, יש לי איתכם שתי בעיות. בעיה אחת שאתם חייתם כגויים ומרדתם בי 80 שנה. ויש עוד בעיה עוד יותר חמורה, שגם הכתתם את כל העולם והרסתם את כל היהדות. כל מה שאני בניתי ונתתי, הרסתם. עכשיו אתם צריכים לשלם על כל התוצאות של מה שיצא ממה שהצבעתם. הצבעתם גנץ ולפיד, בואו תראו את הנזקים שהם עשו לישיבות, לברית מילה, לנישואים, עשו פה נישואים אזרחיים, הרסו פה את העם, מלא ממזרים, מלא ילדים גויים, אין יותר ערך לעם ישראל. עכשיו אתם תשלמו על כל אחד ואחד. איפה זה כתוב? משלם לאדם כפרי מעלליו, לא כמעלליו, כפרי מעלליו. מה יוצא מהמעללים שלך? הצבעת לפיד? עשו פה ממשלת ליברמן, שונא השם, שונא דתיים? נתת לו את הכוח? היו פה נזקים לדת? אתה צריך לשלם על כל אחד ואחד. על כל אחד ואחד. כי אתה שותף לפשע הזה. אז תשאלו אותי, אבל אני לא חרדי, מה אתה רוצה שאני אצביע שס? שאני אצביע דגל התורה וגימל? אני לא חרדי, אני לא שומר שבת. אם אני מכבד את הדת, הכל טוב ויפה, סבא שלי הרב, אני גם לא שונא דת, אבל אני לא חרדי. הילדים שלי בית ספר חילוני, אני מתלבש כחילוני, חי כחילוני, אוכל כחילוני, שבת כחילוני, ביזנס כחילוני, הכל אצלי חילוני. נו, ואז מה? זה שאתה החלטת ללכת נגד חוקי התורה, זה אומר שזה צריך להיות החוק של המדינה? שצריכים להגן את זה בחוק? שיחתנו פה גברים עם גברים? זה שאתה הומו ואתה רוצה להתחבא עם החבר שלך ולעשות עבירות. זה עניין אחד. ביום הדין, השם כבר ישאל אותך מה עשית. זה נגד התורה. אבל למה אתה צועק שזה יהיה החוק במדינה? למה אתה מכריז מרד על התורה שלי? אתה רוצה לעשות עבירות? תתחבא, תעשה עבירות. למה אתה רוצה להפוך את זה לחוק? למה אתה רוצה שיחתנו פה כהנים עם גרושות, שזה נגד התורה? שיחתנו פה יהודים עם גויים, שזה נגד התורה? שיחתנו פה אנשים עם בהמות, שזה נגד התורה? זה עונשי מוות. זה עונשי מוות. למה אתה רוצה שיהיה פה בגידות, נשים נשואות ילכו עם אנשים אחרים? אתמול אמנון לוי, הכופר, הראה בתוכנית שלו פסק הלכה בבית דין חרדי. אישה שהתחתנה עם איזה מישהו והוא עשיר מאוד, לא אמרו את השם שלו, אחד מעשירי המדינה, התגרשו. בבית הדין הרבני הוא הביא הוכחות שהיא בגדה בו. בגלל שהיא בגדה בו 20 שנה, בתקופת הנישואים, נתנו לה רק 20% מהנכסים במקום 50% מהנכסים. והוא מביא עכשיו את כל השמאלנים, שגם ככה הם שונאי תורה, והם מתפלאים מה הקשר בזה שהיא זנתה והלכה עם גברים ובגדה בבעלה וכפרה במוסד הנישואים, לזה שהיא צריכה לקבל פרס, 100 מיליון שקל היא צריכה לקבל. זאת אומרת, מה הם אומרים? הרצחת וגם ירשת? בטח! תרצחי את בעלך, תבגדי בו, תשחקי אותה כאילו את בן זוג שותף נאמן, תתקעי לו סכינים בגב, והוא ישלם לך על זה. הבנתם? אז הרבנים בהם אומרים, הם גם כן בלחץ. לפי התורה מגיע לעונש מוות, לא מגיע ל-20%. אישה נואפת זה עונש מוות.
אישה נועפת, היא והנועף, שניהם בתורה כתוב להוציא אותם להורג. אז הם מה אומרים? לא רק שלא ייתנו להם, אי אפשר לתת עונש מוות, אין סנהדרין, אין הוצאות להורג. אבל לפחות אתה יודע מה השם חושב עליה. השם אומר, מגיע לך למות. עכשיו את פה בינתיים, עוד מעט אני אבצע בך את פסק הדין, שתעלי למעלה. מה חשבת, תברכי מהעונש? אז בינתיים את פה. עוד לא ביצעתי בך את מה שמגיע לך. אף אחד לא יכול לברוח מהתורה של השם, שיהיה לכם ברור. אז הקדוש ברוך הוא אומר, לעת אתה, את עוד חיה. גם מחללי שבת בינתיים חיים, למרות שבתורה כתוב מות יומת, מות בעולם הזה יומתו לעולם הבא. זה מפורש, כתוב בתורה. ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. אז הקדוש ברוך הוא אומר, לעת אתה אני מניח לך. אז מה היא אומרת? לא מספיק. רוצה 100 מיליון שקל פרס. מהכסף של בעלי. שמעתם? אז מה יוצא? שהערבים יותר חכמים מאיתנו. והערב הסעודית היא לא הייתה מעיזה לבקש חצי מהנכסים של השייח. אם השייח תפס אותה בחדרי חדרים עם איזה מישהו, בזמן שהיא אימא של ילדיו, היא הייתה מעיזה בערב הסעודית לבקש פרס? לא היה לה רגע של חיים. רגע של חיים לא היה לה. היא לא הייתה יכולה להראות את הפרצוף שלה ברחוב. ופה, במדינת היהודים, נותנים לה תוכנית טלוויזיה למחרת. בואי, את נאורה. זה מה שרוצים, איזה כאב לב, מה שעושים פה יהודים ערב רב, איזה כאב לב. בוכים על ההיסטוריה, על היוונים. מה היוונים? אתה עשית פי מיליון יותר גרוע מה היוונים פה ב-30 שנה. פי מיליון יותר גרוע, מה היוונים עשו? עשו כמה חוקים, עברו מן העולם, התבטלו. רצו לבטל ברית מילה, ביטלו? לא, יש ברית מילה. רצו לבטל את השבת, ביטלו? לא, יש שבת. רצו לבטל ראש חודש, ביטלו? לא, יש ראש חודש. רצו לטמא את השמנים, תימרו? חלקית, בסוף היה פח שמן. מה היוונים לכאורה עשו? כל מה שרצו לעשות, בסופו של דבר, הכל חזר. אבל אלה של פה, כבר אי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה. אי אפשר כבר להחזיר את הגלגל אחורה. עצם זה שכבר כל הילדים בבית ספר יסודים, כל היום הומואים, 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 סרטים מצוירים, גבר מנשק גבר, עכשיו בטופס בחירות שינו, הורי א', הורי ב', אין יותר אבא ואמא. עכשיו עושים באמריקה שירותים לשני המינים. למה? יש אנשים מחליפים את המין שלהם, שיחליטו איפה הם נכנסים. הבנתם? זה מה שקורה. פה אותו דבר. אותו דבר. לא יודע באיזה מדינה כבר העבירו חוק שאם אתה הולך עם הכלב שלך למסעדה חייבים להגיש לו את האוכל בצלחת ולהושיב אותו על הכיסא. אם אני לא טועה זה פה בתל אביב. תבדקו אם אני צודק או לא. אם זה לא בתל אביב אז זה בניו יורק. באחד מהם בטוח. אתה בא עם הכלב שלך, היה מעשה כזה. בא המלצר, אומר לו אדוני סטייק עולה 70 דולר או לא יודע מה. אני אביא לך עצמות, יש לנו מלא במטבח. מה פתאום? אתה תאכל עצמות. זה הכלב שלי, תביא לו סטייק. אני משלם, מה אתה דואג? אבל אדוני, זה לא, הכיסא לא נועד בשביל כלבים. לא אכפת לי, אני אתבע אתכם. אפליה. הושיב את הכלב, מביא לו צלחת, והוא אוכל מהצלחת שעוד שעה אתה תאכל ממנה. כן. בלי תורה, כתוב את זה במסכת עירובין, אלמלא ניתנה תורה, היינו למדים דרך ארץ מהחתול ומהתרנגול, היינו יותר גרועים מכלבים. וזה מה שקרה להרבה אנשים היום בעולם. אני רק רוצה לסיים כי אמרנו שניים, בואו רק נסיים את השניים האחרים. אז נבוכדנצר שאמר, אני אעלה את הכיסא שלי מעל השמיים, אני אל. הקדוש ברוך הוא, מה עשה לו? הגלעו למדבר ואכל עשבים כמו פרה. לא היה לו מה לאכול. חתך עשבים כמו כלב ואכל, כמו פרה. פרו אמר, הנני עליך פרו מלך מצרים. התנים הגדול, הרובץ בתוך יאוריו, אשר אמר לי יאורי ואני עשיתיני. אני הבורא, פרו אמר. היה הולך בחמש בבוקר לעשות את צרכיו בנילוס, כי אם אתה אלוה, איזה אלוה הולך לבית שימוש? אז הוא מחביא את זה.
אתם לא רואים שאני אף פעם לא הולך לשירותים? אתם לא רואים שאני בן אדם, שאני על אנושי? מה העונש שהוא קיבל? הנני מביא עליך חרב, והחרדתי ממך אדם ובהמה, והייתה ארץ מצרים לשממה וחורבה. וידעו, כי אני השם, לא אתה. אני הבוס, לא אתה. יען אמר, יאור לי ואני עשיתי. והרביעי, יואש, המלך. מי זה יואש? אספר לכם קצת על יואש ובזה סיימנו. זה קצת מסובך. תקשיבו, תתרכזו. שתי דקות וסיימנו. יואש היה מלך יהודה. יורם, יהורם, לא יהורם גאון, יורם היה סבו, סבא של היואש הזה, יוד וו א' שין. יורם סבו נשא את עתליה. מי הייתה עתליה? אחות של יאיר לפיד. מי זה היה יאיר לפיד באותו דור? אחאב. אתם יודעים מה? אני חוזר בי, זה ילבון לאחאב. אחאב נתן כסף לתלמידי ישיבות. גמרא אומרת, הוא היה מלך רשע, רוצח, אבל חיבד תלמידי חכמים ומימן אותם. יאיר לפיד לא עושה את זה. אז אני חוזר בי, מחילה אחאב, פגעתי בכבודך, מחילה. יורם סבו נשא את עתליה אחות אחאב, שהחטיאה אותו. זה מופיע במלאכים ב', שם תקראו את הסיפור. החטיאה אותו ואת אחזיהו בנה. כשאומת אחזיהו על ידי יהוא, בגלל תועבותיו, הוא עשה תועבות, הרגה עתליהו את כל זרע המלוכה. בניה ונכדיה, וכל זה היה מעת השם, לאבד את כל זרעו של אחאב מן העולם, והכתירה את עצמה כמלכה. היה לבת, קראו לה יהושבע, אשת יהוידע הכהן הגדול. כהן גדול זה האיש הכי חשוב בעולם, נכנס לקודש הקודשים בבית המקדש. אם הוא חושב משהו ערעור שלא קשור, הוא נופל ומת. קושרים לו חבל הרגל, כי אי אפשר להיכנס לשם. אם הוא לא יצא תוך כמה דקות, מושכים את החבל עם גופה. רוב הכהנים בית שני לא שרדו. חוץ מהארבעה שנכנסו ויצאו במשך הרבה שנים, כל כהן שנכנס כל שנה היה מת. לא גמר את שנתו. מבית ראשון לבית שני ירידה דרסטית בקדושה. וביתה יהושבע שהייתה נשואה ליהוידע הכהן הגדול, זה מופיע בדברי הימים ב', חף ב', הצילה את אחיינה הפעות, יואש, בן השנתיים, עליו מדובר, עוד מעט הוא יהיה מלך יהודה, בנו של אחזיהו, שהרגו את אחזיהו, נכון? אמרנו, מי הרג אותו? יהוא. והכביע אותו בעליית בית, עליית בית קודשי הקודשים, היה שם עליית גג, גידלה אותו שם שש שנים, עד שנהיה בן שמונה, הכתירוהו בחריטת ברית בין השם ובין המלך, וביערו את העבודה הזרה, שהוא היה בן שמונה. ויעש יואש הישר בעיני השם כל ימיו. היה שווה להציל את הילד הזה, הוא היה צדיק. כל החיים שלו היה צדיק. אשר הוראו יהוידע הכהן, ושיפץ את בית המקדש, השקיע. והזקן יהוידע, הכהן הגדול נהיה זקן, והסבע ימים וימות. בן כמה? בן 130 שנה היה במותו. אז אנשים עדיין היו חמים, חיים הרבה יותר מ-120, כן? אחרי מות יהוידע, באו שרי יהודה והשתחוו למלך. אמרו לו, יואש, אתה המלך. אז שמע המלך עליהם, או אני המלך, אז אני המלך. אמרו במדרש, שמות רבה חטא, מהו והשתחוו למלך שעשהו אלוה? אמרו לו, אתה האל שלנו. אנחנו עובדים אותך. שומעים? אילולא שאתה אלוה,
לא היית יוצא לאחר שבע שנים מבית קודשי הקודשים. אומרים לו, אין בן אדם שיכול, כהן נכנס לקודש הקודשים, חמש דקות נופל מת. אתה התחבאת שם כמעט שבע שנים, ואתה יצאת חי. זה, אתה לא בן אדם בשר ודם. לא יכול להיות. שבע שנים לא היה לך עירורים, דברים, מחשבות לא טובות. איך זה יכול להיות? אנשים גדולים נפלו ומתו. שומעים? אמר להם, ככו. שימו לב, הכילו אותו. הכילו את האגו שלו. אתם צודקים, אני אלוה. והשחית לנפשו, שנאמר, ובזה סיימנו, והיא לתקופת השנה עלה עליו חיל ארם, ואת יואש עשו שפטים, כי עזבו אותו במחלה עם רעים וימות, ולא קברו בקברות המלכים. עשו, עשרו אשרה ונגדע. שמעתם רבותיי? ארבע מלכים גדולים, גויים, יהודים, אמרו אני אלוה, אני אל, אני כמו אל. הקדוש ברוך הוא קבר את כולם. מה המסר? הקדוש ברוך הוא לא סובל גאפתנים. אם מלך שיש לו על מה להתגאות, אנחנו לא מלכים, על מה נתגאה? מה אנחנו? פועלי בניין? נהגי מוניות? מורים בבית ספר א' ד' גורדון? מה אנחנו שנתגאה? יש לנו על מה להתגאות? אלה מלכים שלטו בכל העולם. כולם רעדו מהם. מיליונים, בתים, ארמונות, מקוואות, מרחצאות, נשים. נבוכד נצר, אתה יודע איזה כוח. מלך בבל, האימפריה הבבלית. זה יואש, תראו מה זה. מה היה הסוף שלהם? הם שהיה צעד להתיר להם להתגאות, רק התגאו, הקדוש ברוך הוא קבר אותם. אנחנו על אחת כמה וכמה, מי, מה, על מה יש לנו להתגאות? אנחנו דלים. הגמרא אומרת, הכי גרוע זה דל גאה. מלך, עד שהוא חכם, יפה, עשיר, ומתגאה, מבינים לפחות מאיפה בא לו היצר הרע. אבל אחד קוף, מכוער, עני, טיפש, חולה, ומתגאה. זה חצוף. מילא, היה בך משהו. מה יש בך? מה יש בך? זה נקרא דל גאה. זה יותר גרוע. מי מקבל עונש יותר גרוע? אחד יפה, עשיר, חכם, נבון, מורם מעם שמתגאה, או אחד שאין בו אף מעלה ומתגאה? אתם מבינים רבותיי? יהי רצון, אני רוצה לפני שאני שוכח, יש כאן דוכן בחוץ, הספר שלי, ברוך השם, עושה חיל בכל העולם, כבר תרגמנו אותו, תרגמנו אותו לאנגלית ועכשיו לספרדית, ומתרגמים אותו לצרפתית גם, ולרוסית. וכל מי שקורא אותו, חייב לעולם לא יהיו אותו דבר. בין בו הוא חילוני, בין בו הוא מתחזק, בין בו הוא בעל תשובה, בין בו הוא דתי מלידה, בין בו הוא חרדי אדוק, בין בו הוא ראש ישיבה. אני מתחייב, הנה מול מצלמה. מי שיקרא את הספר הזה, זה יהפוך לו את כל החיים לטובה. בכל התחומים, בכל המישורים. אספנו שם את הקטעים הכי טובים של 20 שנה של דרשות. אין דבר כזה, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא מול העיניים. ובמהדורה הזאת הוספנו הרבה שאלות ותשובות שלא היה במהדורה הקודמת. שאלות נפוצות שמטרידות הרבה אנשים. לא רק שאתם חייבים לקנות אותו לעצמכם, חייבים, זה לא המלצה, זה חיוב. אלא כל מי שאתם מכירים שצריך חיזוק, בין בו חילוני מחלל שבת, בין בו כבר שומר שבת, בין בו כבר מתקרב לדעת, בין בו בא לדרשות, זה לא משנה. כולנו צריכים חיזוק. כולנו. הספר הזה יש בו מלא הוכחות, מסביר בפרטים תכלית החיים, עונה על כל השאלות המפורסמות שמטרידות אדם, ובסוף מסביר מה זה אלול. אנחנו באלול עכשיו, לפני יום הדין. הספר הזה, אני אומר לכם, תקנו אותו מכספי מעשר, תחלקו אותו לכל מי, עכשיו יש חגים, מתנות, קום להביא בקבוק יין מטופש, תביאו להם ספר, בבקשה, קנינו לכם ספר, תקראו אותו.
אם אומר לך הבן דוד שלך, לא, לא, עזוב אותי, אני לא מתעניין בדעת, זה לא בשבילי. תגיד לו, אני אשלם לך על הזמן שלך. מותר לשלם לו מכספי מעשר שיקרא את זה, אתה מציל את הנשמה שלו. מי שכבר קרא את הספר, אי אפשר כבר להוציא לו מהראש. א', יש בורא לעולם, ב', התורה היא ממנו, 100%, ג', תורה שבעל פה היא גם כן ממנו, 100%, ד', עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים, ה', יש דין ויש דיין והכל מידה כנגד מידה, ו', יש חיים אחר המוות וגלגולים בחי צומח דומם מדבר, ז', עוד מעט אנחנו מתקרבים לימות משיח ולתחיית המתים, רוב האנשים לא מכירים בדברים האלה. אם סתם תספר לו על תחיית המתים ועל המשיח, הוא יצחק עליך, יגיד שאתה דתי מדומיין. אי אפשר היום להגיד במדינה, הקדוש ברוך הוא, הם מתעצבנים הרי השמאלנים. אבל אחרי שהם קוראים את הספר הזה, אין להם מה לענות. נגמרו הוויכוחים. לכן אני ממליץ לכם פה ביציאה, עומד שם שחר, אל תעברו ותשיבו את פניו ריקיו. יש הרבה דוגמאות, כל מי שיצפה בסרט שלי תורה ומדע, יש לו שם 40 דוגמאות. הכל שם כבר בספר, אין צורך להאריך. אני מודה לכם מאוד, תודה רבה שישבתם פה שעתיים. ובעזרת השם, כמו שאמרנו, השיעור הזה יהיה לכל אלה שצריכים עילוי נשמה ורפואה, כולל הילד פה שנפטר אתמול, בעזרת השם, וגם לנו, לקראת יום הדין, שיהיה לנו שנה טובה ומתוקה והצלחה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רבי חנניה בן הקשיא.